מה המחשבה שלי בשגרה? שאני חי עם אשתי. כן, שאני רוצה שיהיה לנו מציאות משותפת. אני רוצה רצון, יש לי שם רצון. לא רק תיאור עובדתי של המציאות, אלא... ברור. אני חושב על זה איך אני תופס קשר בין איש ואישה, שקשר בין איש ואישה מייצר מציאות משותפת, שבה צריך לטפל בידים ולשטוף כלים. זה נראה לי מצוין. כן, אני גם לא חושב שיכול להיות קשר בצורה אחרת. אני חייבים שזה יהיה הקשר. אם אני חושב שקשר בין איש ואישה זה משהו תיאורטי, כל אחד גר בבית אחר, זה תפיסה אחרת. זה תפיסה אחרת שיוצרת לגמרי צורת קשר אחרת. התפיסת קשר שלי אומרת שקשר בין איש ואישה יוצר מציאות משותפת. ובמציאות משותפת כל אחד, יש שם עבודה שחורה שצריך לעשות. כלומר, כל אחד מטפל גם בדברים של השני, לכן זה יותר עבודה שחורה. כל אחד גר בבית שלו, כל אחד דאג לדברים של עצמו. עכשיו, יש לנו מציאות משותפת, דואגים לדברים של שנינו, והדברים של שנינו כל הזמן גדלים. יש עוד ילדים וכולי, יש משפחה גדולה, אז המציאות המשותפת מתרחבת, ויש הרבה עבודה משותפת. אני ממשיך קודם למשל שיש משהו במחשבה קרה, כלומר בשגרה, שהכי מבטא את הקשר.